הכל התחיל בבית קפה בגבעתיים מקסומה, גיא הקליל עם סוכר בקפה וכאילו כלום לא קרה, אבל משהו שם ניצת והופ כבר 20 שנה מאז שזכתה איתו, ויחד זה מושלם לגמרי בעצם. ליפית יש 2 בנות, אל מהממת ונטע הורסת, קניות משען, נו ברור אין דרך להימלט, גם כשהבטחת זו הפעם האחרונה. השליח כבר בדלת עם חבילה קטנה, עיניים ירוקות, חיוך שאותנו כובש. מי שמעצבן חמור בן 1000 מקבל בקבוק מים צמוד, לעולם לא עוזבת. מורה למתמטיקה, ילדים פשוט עפים ימינה ימינה, שכולם עכשיו רוקדים בחופשות חייבים טיול, הים קורא לך BF. מים טורקיזם חובה, אבל גם קניון זה כיף. עוד קצת שופינג איזה אושר, זה הרי ידוע, ואז הלאה לטייל, העולם תמיד פתוח. אז יפית היום חוגגים 1/2 של קסם, שתמשיכי לחייך כי זה הכי חשוב בעצם. הרעות, אהבה, שמחה בלי גבולות, מאיתנו גיא תהל ונתן שאוהבים בלי הפסקות. הכל התחיל בבית קפה בגבעתיים מקסומה, גיא הקליל עם סוכר בקפה וכאילו כלום לא קרה, אבל משהו שם ניצת והופ כבר 20 שנה מאז שזכתה איתו, ויחד זה מושלם לגמרי בעצם. ליפית יש 2 בנות, אל מהממת ונטע הורסת, להיות משען, נו ברור אין דרך להימלט, גם כשהבטחת זו הפעם האחרונה. השליח כבר בדלת עם חבילה קטנה, עיניים ירוקות, חיוך שאותנו כובש. מי שמעצבן חמור בן 1000 מקבל בקבוק מים צמוד, לעולם לא עוזבת. מורה למתמטיקה, ילדים פשוט עפים ימינה ימינה, שכולם עכשיו רוקדים בחופשות חייבים טיול, הים קורא לך BF. מים טורקיזם חובה, אבל גם קניון זה כיף. עוד קצת שופינג איזה אושר, זה הרי ידוע, ואז הלאה לטייל, העולם תמיד פתוח. אז יפית היום חוגגים 1/2 של קסם, שתמשיכי לחייך כי זה הכי חשוב בעצם. בריאות, אהבה, שמחה בלי גבולות, מאיתנו גיא תהל ונטע שאוהבים בלי הפסקות.